וערב טוב לכולם ולכולן. אני גלי לבנה, ואני עוסקת גם באסטרולוגיה מערבית הרבה שנים, ועשיתי איזה שינוי פאזה לפני איזה תקופה, ככה עברתי גם להכיר את האסטרולוגיה ההודית, ורציתי לחלוק איתכם היום באמת את ההיכרות עם המפה של מדינת ישראל מנקודת המבט של הג'יוטיש, שזו האסטרולוגיה ההודית. עכשיו אני אומרת מראש, כמו שאתם רואים כבר מהמפה, למי שמכיר קצת אסטרולוגיה, אז המפה כבר לא נראית אותה מפה עגולה ויפה. אז באסטרולוגיה ההודית אנחנו גם עובדים עם הגלגל הסידרלי, זה אומר שכל המזלות זזים 23.5 מעלות אחורה, אז לפעמים הם לא יהיו באותו מזל, לפעמים הם כן יהיו באותו מזל הפלנטות. הבתים זה שיטת בתים מלאים, זאת אומרת אין לנו את החלוקה כמו של פלסידוס או קוך. ואם אתם רגילים בראש לחשב את האסטרולוגיה המערבית, תנסו רגע לשכוח את כל מה שאתם יודעים. אני אנסה לא להכניס יותר מדי מושגים מסובכים, וכמובן אפשר לכתוב בצ'אט ולשאול אם יש משהו שהוא לא ברור, או פשוט להתעלם ממה שאתם לא יודעים. אני מסבירה הכל, אז אין צורך להילחץ מזה. פשוט תעבירו הלאה. אוקיי. אז מפת מדינת ישראל היא עם אופק בתולה במפה ההודית, ויש לנו כמעט את כל הפלנטות, כלומר עד סאטורן, כולל ראש דרקון וזנב דרקון. באסטרולוגיה ההודית המסורתית לא משתמשים בפלנטות הטרנס-פרסונליות, וזה גם חלק מההבדל בין האסטרולוגיה ההודית לאסטרולוגיה המערבית, שבאסטרולוגיה ההודית אנחנו בעצם מסתכלים על מה שאנחנו רואים, אוקיי? האסטרולוגיה המערבית היא יותר שפה של דימויים, גלגל המזלות הטרופי הוא גלגל דמיוני, ובאסטרולוגיה ההודית אנחנו רואים בעצם את הקונסטלציות כגלגל המזלות, ואנחנו רואים עד שבתאי, עד סאטורן, זאת אומרת אנחנו רואים את כל הפלנטות שנראות בעין. אז בעצם יש איזושהי איכות, שזה ההבנה שלי, זה לא איזה תובנה, וזה לא מפחית משום שיטה, כלומר לכל שיטה יש כמובן את המקום שלה, ואת הדיוקים שלה. אבל יש משהו באסטרולוגיה ההודית שאנחנו כן רואים שהוא מביא איתו איזשהו משהו מאוד נוכח ומסיר אשליות, אני קוראת לזה. מאוד רואה את הדברים כפי שהם. עכשיו, במפות האסטרולוגיות ההודיות אנחנו יכולים לזהות את נציג הנשמה, קוראים לזה אטמה קריקה. אטמה זו נשמה וקריקה זה המייצג או הנציג של הנשמה, וזה בעצם לכל אחד יש את הנציג נשמה הזה שהוא מוביל אותנו בחיים. זה לא מקום שהוא נוח ונעים. למי שמכירים את כל ההרצאות שלי על הליקוי הקדם לידתי, זה מביא כמעט את אותה איכות של איזשהו צורך נשמתי להתפתח, מה מוביל את הנשמה מעבר לרבדים שנראים בעין, אוקיי? מה מוביל אותנו בחיים האלו, וכמובן אנחנו יוצאים מנקודת המבט שיש גלגולים, לפי הפילוסופיה ההודית יש גלגולי נשמות, וכל אחד מגיע עם קרמה מסוימת לפתור, ויש גם קרמות שנוצרות עכשיו בחיים האלו, שהם עדיין לא קרו אפילו, ויכולות לקרות. זה לא הכל קרמות, לא כל מה שאנחנו קוראים לו קרמה, הוא מייצג חיים קודמים.
נציג הנשמה של מדינת ישראל, וזה חשוב עבור כל אחד ואחת מאיתנו. הוא סאטורן שבתאי. וסאטורן באסטרולוגיה ההודית קשור לתת שירות לאחרים. הוא קשור לסבל ולמוות. עכשיו, זה מילים מאוד גדולות וכבדות, אוקיי? ואני מצטערת מראש שהמצגת שלי לא תהיה הכי זורמת וכלילה באופטימיות, מה שנקרא. אבל חשוב לזכור אין משהו אחד שהוא רע 100% ואין משהו אחד שהוא טוב 100%. הטוב והרע הם חלק מהחיים שלנו, הם נמצאים איתנו, וכמו המוות, גם המוות והסבל הם נתונים בתוך החיים שלנו, ויש לנו את הדרך להתמודד איתם. עבור מדינת ישראל, וכל מי שחי במדינת ישראל, כי כשאני אומרת מדינת ישראל אני מתכוונת לקולקטיב שמרכיב את המדינה הזו, זאת אומרת מדינת ישראל היא ישות ויש לה מפת לידה, אבל כל מי שחי במדינה הזו הוא בעצם חי את המפה של ישראל ביחד עם המפה האישית שלו. יש את הדרך הגבוהה יותר שהיא הקולקטיבית, את הדהרמה הקולקטיבית, ויש את הדרך האישית שלנו ברמת הנשמה האישית שלנו. אז סאטורן בעצם מלמד אותנו גם דרך היותו סאטורן, נציג הנשמה, וגם דרך הנקשטרה שלו, הקונסטלציה או אחוזת הירח שבה הוא נמצא, השלשה, הוא מלמד אותנו איך אנחנו עוברים את השיעורים ההתפתחותיים שלנו דרך מצבים אנושיים שהם לא פשוטים, כמו שאמרנו, שירות לאחרים, סבל, מוות. הרבה פעמים מסתכלים על, יש כאלה שאומרים שהעם היהודי הוא מעבר למזלות, יש כאלה שאומרים שאנחנו אור לגויים, יש כאלה מדברים על הייחודיות של היהודים, כולל המשפט הידוע, שאני לא יודעת, לא הצלחתי למצוא מה המקור שלו, חוץ מהחמישייה הקאמרית, מערכון, haven't the Jewish people suffered enough? אז זה סאטורן, אוקיי? סאטורן מלמד אותנו על הסבל כאמצעי חשוב להתפתחות הקולקטיבית של כולנו, של כל מי שחי ונולד וקשור למדינת ישראל. וזה בנקשטרה, בקונסטלציה, זה בעצם מביא אותנו לחוות רוחניות גבוהה. יש לנו ידע גבוה, אוקיי? ואני שוב, אני לא שמה אני באופן אישי לא שמה את העם היהודי כעם גבוה מכולם, או יוצא דופן, או אור לגויים. אני פה חיה בתוך עמי, רואה את כל הבלגן, ויש לי את הביקורת שלי, ויש לי את הדעות שלי, אבל אני מדברת עכשיו מתוך המפה, ואני מדברת על הפוטנציאל. גם נשאלה שאלה כזו, מה כל אחד מאיתנו יכול לעשות במכלול הרוחני. אז לכולנו יש את השיעור החשוב הזה של שבתאי, של סאטורן, ואנחנו דרך הסבל לומדים להגיע להתפתחות רוחנית גבוהה יותר. אנחנו מנקים ומטהרים את הקרמות מגלגולים קודמים, בגלל שזה שבתאי בהשלשה, השלשה זו קונסטלציה שמיוצגת על ידי נחש. אז כמו הנחש אנחנו, אתם יכולים לחשוב גם על מזל הקרב, או על כל הדימויים שעולים לכם כשאתם חושבים על החיה הזו נחש, שעוברת בעצמה התחדשות כל הזמן כשהיא משילה את האור שלה. אנחנו צריכים גם כן לעבור את ההתחדשות הזאת שוב ושוב ושוב, כדי להגיע לגבהים הרוחניים. עכשיו, זה לא סתם שתורת הקבלה מתכתבת, אני לא ארחיב על זה כאן, אבל תורת הקבלה מתכתבת עם הרבה תורות מיסטיות אחרות, שמי שמכיר ומי שיודע,
רואה את ההבדל. אפילו יש לנו, כמו להינדים, את המגן דוד כסמל. להינדים יש פשוט את הבינדו, את הנקודה באמצע. וזה סמל של הגנה ושמירה. הבינדו זה הנקודה האלוהות. רק שנייה, העברתי מהר מדי. חוזרים אחורה, סליחה. אז המיקום הזה מביא איתו גם מצבים קיצוניים, וגם נבחנת האחריות המוסרית של ישראל. אבל אני לא מדברת רק על התקופה הזו, אני מדברת באופן כללי. מתחילת קיומה של מדינת ישראל, אנחנו חווים מצבים קיצוניים, מצבים של מלחמות, כל כך הרבה מלחמות בכל כך מעט שנים, יחסית למדינות אחרות. נולדנו לתוך מלחמה. וזה לא מפתיע, מכיוון ששבתאי, סאטורן, הוא גם שליט בית 6, בית 6 של אויבים, שהוא מייצג גם אויבים, והוא גם עושה באסטרולוגיה ההודית היבט לראו, לראש הדרקון, שנמצא בבית 8, שהוא גם כן בית של אויבים ומלחמה, תכף אנחנו נדבר על זה עוד יותר. אז יש פה הרבה כוחות שיכולים להיחוות במהות של המדינה, יכולים להיחוות ככוחות מאוד שליליים שפועלים, וצריך כל הזמן, יש לנו עבודה רוחנית אישית שלנו כקולקטיב של ישראל, כל הזמן להתמיר ולטהר ככל שניתן באופן מודע. ויש לנו קרמה של מלחמה באויבים עם ראש דרקון ראו בבית 8, אבל יש לנו עם סאטורן גם את האחריות לסבל של האויבים שלנו, ולסבל של אנשים אחרים בכלל. יש לנו את האחריות המוסרית הזאת ששבתאי מביא אותה באופן מובנה איתו, לאן שהוא לא ילך. אנחנו צריכים לזכור איך להשתמש בכוח שלנו, שהוא לא יהפוך להיות רעל, אוקיי? אלא הוא יהפוך כמו באלכימיה, לעשות איזושהי התמרה. זה כמו שאנחנו רוצים בתרגול היוגה להעלות את אנרגיית הקונדליני כי אנרגיית הקונדליני נמצאת רדומה בבסיס עמוד השדרה, וברגע שאנחנו מתחילים להעלות אותה למעלה, במעלה עמוד השדרה, הרעל מותמר להתפתחות ומודעות. אז אנחנו עובדים בדיוק בדרך הזו. וזה שיעור לא קל, תשמעו. אז לא יודעת אם אנחנו מעל המזלות ואור לגויים וזה, אנחנו בהחלט כקולקטיב, יש לנו מה שנקרא אחריות גדולה. יופיטר במפת ישראל, אני מזכירה את כל אלו כי אני תכף אזכיר אותם שוב בעניין של התחזית, אז לכן אני מציינת את השלושה, את סאטורן, את ראו, ראש הדרקון, ואת יופיטר. יופיטר במפת ישראל הוא סוכן כפול, הוא מעולה למפת ישראל, זה מיקום מעולה, זאת יוגה מעולה, זאת אומרת צירוף כוכבים מעולה, שמביא איתו מזל, ובאופן כללי גם מדינת ישראל, יש לה המפה האסטרולוגית ההודית שלה, היא מפה מאוד מאוד חזקה, מהבחינה הזו של הישרדות, אוקיי? מהבחינה הזו של עמידות זאת המילה שחיפשתי. אז למי שחושש שמדינת ישראל עומדת להיכחד, כששמעתי הרבה כל מיני תיאוריות וכל מיני סיפורים, אז לא, ממש לא. אבל יופיטר, כמו שאמרתי, הוא סוכן כפול, בגלל שהוא מחזק גם את האויבים ולא רק את ישראל, וזה אומר שבעצם ישראל מטפחת את האויבים שלה ברמה מסוימת. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? אני לא בטוחה, זה מין סוג של, זה חלק מהקרמה, אוקיי? וחלק מהאחריות שהאויב שלנו לא יסבול, וזה לא סימן לחולשה אם אנחנו נותנים ותורמים ופותחים את מעברי הגבול לעזרה הומניטרית, להפך. זה האחריות המוסרית שלנו, ושוב אני אומרת את זה מהמפות, זאת לאו דווקא הדעה האישית שלי, כן לנטרל ולטהר
לנטרל את הסבל גם של אחרים כמה שאפשר. עכשיו יופיטר נמצא בבית 4, הוא נמצא במזל שלו, בנסיגה, הוא חזק, כמו שאמרתי הוא מאוד מאוד חזק במפה, מה שמביא לנו גם את הארץ זבת חלב, את הייבוש ביצות ואת השפע שיש לנו כאן במדינה שלנו, אבל הוא נמצא במול הנקשטרה, נקשטרה קונסטלציה שקשורה לשורש, וזה קשור גם כל מה שנמצא מתחת לאדמה, לשורשים, למנהרות, וגם הוא קשור, כמו שאמרתי, אני לא יכולה להיכנס להסביר את זה איך בדיוק כרגע, כי זה קשור לכל מיני סיבוכים של האסטרולוגיה ההודית, למפות אחרות, למפות חלוקה וכל זה, אבל הוא קשור גם לאויבים שלנו באופן ישיר, ולכן בתקופה הזו, עכשיו, יותר מתמיד, אנחנו צריכים לחזור על תפילות, להגנה ולשמירה, אם אתם, כל התפילות, כל הדרכים שיש לכם לחזק את ההגנה והשמירה והתפילות, זה לא רק, תזכרו שזה לא רק בשבילכם, זה בשביל הקולקטיב. ובאופן כללי תמיד יש לנו, כמו שאמרנו, יש מצבי קיצוניות, אז תמיד יש את הרבה שליליות שמוקרנת כלפי ישראל, כמו גם האהדה גדולה, זה תמיד קצוות מאוד מאוד רחוקים, מאוד דומיננטיים, כאילו אין אנשים שהם כמעט אדישים, וראינו את זה עכשיו כבר בשנה האחרונה, יש הרבה אנשים שהולכים לרוע ולשליליות הקיצוני, ויש הרבה אנשים שלוקחים לה את התמיכה והאהדה ומתפללים בשבילנו, זה תמיד, וזה תמיד היה, זה עכשיו רק עוד יותר מוקצן, אבל זה תמיד היה ככה, הנושא הזה של החוויה הזאת של שני הקצוות. עכשיו, בשביעי באוקטובר, מה שקרה זה שמפברואר 2023 בעצם אנחנו נכנסנו לתקופה, יש שיטות חיזוי שונות באסטרולוגיה ההודית, נכנסנו לתקופה של ראו, וראו ראש הדרקון, כאן שמסומן בחץ, הוא בבית 8, כמו שאמרנו זה בית שקשור גם למלחמה, הוא נמצא במפת הלידה של ישראל, וכל פעם שיש לנו, הוא מופיע כמובן כתקופה מסוימת בהרבה מהמפות, בהרבה ממלחמות ישראל האחרות, אבל לא רק. אז היה לנו עכשיו, בשביעי באוקטובר, את ראו בבית 8 מודגש, זה כמה טכניקות חיזוי, מה שכתבתי פה, תתעלמו מהשמות, אתם לא צריכים להסתכל עליהם, אני רק מדגישה, ואז ראו תמיד מביא את התוצאות של מרס, ומרס נמצא בבית 12, שגם הוא קשור להרבה דברים, ביניהם גם חטופים, שבויים, וביניהם גם אויבים נסתרים, וגם הוא קשור למודיעין שיש לישראל על האויבים שלה, ובשיטת חיזוי נוספת גם בתים 11 ו-12 היו מודגשים, אז שוב יש לנו את כל הפלנטות האלה מודגשות, את שבתאי, את נציג הנשמה, את ראו שנמצא בבית 8 והמלחמה, ואכן פרצה מלחמה. העניין הוא שראו, לכל פלנטה יש את התקופות שלה, את המספר שנים של התקופה שלה, וראו נמצא איתנו ל-18 שנה. זה לא אומר שיהיה לנו 18 שנה של מלחמה, אבל יהיה לנו תמיד יהיו לנו כמה דברים שמרחפים לנו מעל הראש ב-18 שנים הקרובות. אני רק אספר בקצרה שראו, ראש הדרקון שאנחנו קוראים לו בעברית, במיתולוגיה ההודית האלים והשדים התגייסו כדי לחבוץ את האוקיינוס יחדיו ולייצר את האמריטה, שזה שיקוי העל מוות. רק האלים הורשו ללגום מן השיקוי, אבל ראו שהיה שד,
רצה להיות בן על מוות והתחזה לאל, ניסה לגנוב את השיקוי. הוא הצליח ללגום מן השיקוי, בעודו מתחיל ללגום מן השיקוי, השמש והירח גילו את זהותו האמיתית של ראו כשד, ומיד האל וישנו חתך את ראשו של השד ראו. וכך נוצר, הגוף שלו נפל על האדמה, וראו, ראש הדרקון זה הראש, והגוף שלו זה קטו, זה הזנב דרקון, מה שאנחנו קוראים לו זנב דרקון. וככה הם נשארו שניהם חצויים ונוכחים לא נוכחים, ומאז ראו מנסה להתנקם בשמש ובירח, וכשהם נפגשים בדרכו, אז הוא מנסה לבלוע אותם, ואלו הם ליקויי החמה והירח. אז רק ככה שתבינו את האופי של ראו וקטו הם בעצם הם לא פלנטות, הן נקראות באסטרולוגיה ההודית פלנטות צל, כלומר shadow planets, הן בעצם נוכחות ולא נוכחות, הן מביאות איתן משהו מאוד עמוק בשבילנו, אבל הן לא כמו פלנטה, כל פלנטה אחרת, שיותר נוכחת בחיים שלנו, ברמה ישירה, נגיד את זה ככה. בתקופות של ראו, במיוחד כשראו כמו במפה של מדינת ישראל בבית 8, יכולים להיות כל מיני אירועים, כמו המלחמה, שזה קודם כל, אנחנו נפגשים עם האויבים שלנו, עליית מחירים ומיסים גם כן, כלכלה לא יציבה, התערבות של גורמים זרים בענייני הממשלה, אני סבורה מהתקופה, מכל מיני דברים שאני לא אציין כרגע, שיש התערבות מאוד בוטה מעבר למה שאנחנו רואים ויודעים, זה לא רק התמיכה של ארצות הברית או כל מדינות אירופה וזה, יש התערבות מאוד בוטה במלחמה הזו מגורמים זרים, והגורמים הזרים האלה מקבלים שיתוף פעולה מהממשלה, וזה יכול להיות הרבה דברים שאנחנו לא מודעים להם ולא רואים אותם, שהם נסתרים מהעין, כי זה בית 8, וזה כמובן גם עניין של שחיתויות, הונאות ומלחמות. יש את העניין של ראו בבית 8 שקשור להרעלות. אני מאוד ממליצה להפסיק לשתות מי ברז. זה לא בקטע של להפחיד, אלא זה עניין של פוטנציאל. זה לא אומר שירעילו אותנו, זה לא אומר שיהיה משהו, אבל זה יכול לקרות גם בטעות. אתם יודעים, זה לא חייב להיות שמישהו מחבל בכוונה. אני ממליצה לכולם לתאר את מי השתייה שלהם, אם אפשר, פילטר בריטה, תמי 4, כל השיטות. ראו בבית 8 גם מאפשר לנו, מבחינת הבורסה זה לא הכי יציב, אוקיי? זה, כמו שאמרתי, מבחינה כלכלית זה לא הכי יציב, אבל אפשר להשקיע במתכות, כימיקלים וגז, שאלה דברים שאם אתם משקיעים, זה יותר מתאים להשקיע בהם בתקופה הזו. והבעיה הגדולה של ראו בבית 8, זה שהוא לא יודע מתי לעצור. ראו בכלל, ראו מביא את הזר ואת הפראי ואת כל משהו מעבר לחוקים, וכשאנחנו מדברים על מלחמה ואויבים למשל, אנחנו מדברים על אנשים שאין להם מוסר, שאין להם מצפון, על מלחמה עם אנשים שאין להם חוקים, אנחנו, ארגוני טרור, לא צריך להרחיב, הם לא פועלים לפי החוק הבינלאומי, וישראל איכשהו, אתם זוכרים את שבתאי כנציג הנשמה שמחייב אותנו, ישראל איכשהו תמיד מקבלת את הביקורת, אבל בארגוני הטרור משום מה לא כל כך נוזפים כמו בנו. זה בדיוק מתאר את המצב הזה של ראו בבית 8, ומתאר את האויבים שאנחנו מתמודדים מולם. עוד דברים שאנחנו יכולים כקולקטיב, ושוב אני מדברת על המפה האסטרולוגית של ישראל, אבל אנחנו הקולקטיב, אנחנו חיים את המפה שלה, המפה חיה דרכנו. חשוב לעשות הגנות, כמו שאמרתי מקודם, טורמלין שחור, זאת אבן שיכולה לנטרל את ההשפעה השלילית של ראו.
אפשר לנטרל את ההשפעה השלילית של ראו גם דרך תרומות, בעיקר ולא רק, בעיקר למרכזי גמילה מסמים, לפגועי נפש מכל הסוגים, לארגונים שנלחמים בשחיתות ובזיהום אוויר ובכלל בזיהום. מדינת ישראל, זה יותר בשבילי, לא בשבילכם כל הבלגן הזה. ראינו באמת שראו ב-23 בנובמבר, היו שני דברים חשובים. מרס עבר נקשטרה וראו סאטורן. ראו יופיטר לראו סאטורן. יש כמה שכבות לשיטות חיזוי. בקיצור, היה לנו הפסקת אש והחזרת חטופים. בדיוק ב-23 בנובמבר, התחילו להחזיר אותם. מה שקורה עכשיו, אנחנו נכנסנו לתקופה של ראו קטו. קטו הוא השכבה שלישית. אנחנו נמצאים בבית 11, בתקופה שמחזקת את בית 11, ששם נמצאים סאטורן והירח. ויחד עם ליקוי החמה, אני רואה אפשרות להפסקת אש. זה חלון הזדמנויות קצר. אין פה הרבה זמן לבזבז. זה ממש חייב להיות בשבועות הקרובים. מאמצע אוקטובר אנחנו נכנסים כבר לאיזשהו מבנה לא פשוט, שאולי נדבר עליו בפאנל, בהקשר של בחצי השני של אוקטובר. אז זה ממש ממש חייב להיות עכשיו. ויש סיכוי, מכיוון ששני הליקויים האלה, לפעמים הליקויים חוזרים באותם מזלות, ושני הליקויים האלה, ליקוי הירח וליקוי החמה, היו אותם ליקויים שהיו ב-1978 כשנחתמו הסכמי קמפ דיוויד. והליקוי חמה הספציפי הזה גם היה באותו מזל, כמעט באותם מעלות, כשהייתה את ההתנתקות מעזה. אז נכון שאלו השלום ממצרים ב-78-9 וההתנתקות מעזה הכריחו אותנו לוותר על משהו, אוקיי? פינוי ימית, פינוי עזה, אבל היה ניסיון דרך זה להשיג איזשהו הסכם, איזו הפסקת אש או שלום. אז כמובן כמו שאמרנו, האויבים שלנו שלא חיים לפי החוקים וחוקי המוסר שאנחנו מחויבים אליהם, זה קצת יותר קשה, אבל אנחנו נקווה שאיכשהו זה יקרה. אני מציעה שאם יש לכם תפילות, זה הזמן לחזק אותם, לעשות הדמיות לשחרור חטופים, ממש לתת כל תמיכה אנרגטית שאתם יכולים בעבודה הרוחנית שלכם, כדי לאפשר, כי ליקויים יש להם גם באופי של הליקוי, לפעמים את ההזדמנות להפוך את היוצרות על פיהן, כלומר להביא אירועים דרמטיים, אוקיי? אז היה לנו את השבוע אחרי השביעי באוקטובר, שבעצם זה הליקוי של השביעי באוקטובר, 2023, היה לנו את הליקוי על האופק של המדינה, עם מרס וזנב דרקון ובסקוור לפלוטו, ושם הירח גם היה ממול. ויש לנו כאן הזדמנות גם כן לעשות לחוות איזושהי סגירת מעגל בעניין הזה, עם הליקוי הזה. בהקשר של מדינת ישראל, בהקשר של כל מה שקורה עכשיו. עכשיו, החל ממאי 2025, יש מתחילות תקופות אחרות שמעידות, יכולות להעיד על שינויים בממשלה, וגם דברים שקשורים לקרקעות. העניין של הקרקעות זה 2025, אוקטובר 2025 עד מרץ 28. אני לא מציעה מכלל אפשרות שיכולה להיות חלוקת גבולות חדשה, או
ויתור על טריטוריה, על אדמה, לא מוציאה את זה מכלל אפשרות. אני חושבת שזאת אפשרות די סבירה. אבל אני רוצה להזכיר שידה של ישראל בסופו של דבר תהיה תמיד על העליונה מבחינת המפגש שלה עם האויבים, למרות שעכשיו אנחנו באמת בתקופה מאוד מאוד קיצונית. הקיצוניות הזאת היא תתחיל להרפות קצת לקראת אוקטובר 2025, אבל זה רק בתהליכים של מדינת ישראל. בכל מקרה, אנחנו, כמו שאמרתי, 18 שנה עם ראו בבית 8, בתקופה של ראו. יש לזה כמובן סאב תקופות, יש עוד שיטות חיזוי, זה לא הדבר היחידי שמפעיל. אנחנו לא נהיה 18 שנה במלחמה, אבל זה מה שמרחף לנו מעל הראש. וזו הזדמנות בשבילנו גם לעשות שינוי עמוק בדרך שלנו, בהרבה בחינות. דבר אחרון שאני רוצה רק לציין, אני ממש בקצרה, שמתי לב וגם באסטרולוגיה ההודית, גם באסטרולוגיה המערבית, מרץ, אפריל, מאי, חודשים מאוד מאוד מעניינים, עם פוטנציאל להרבה התרחשויות מעניינות. ואחד הדברים שקורים זה קאלה סרפה יוגה. יוגה באסטרולוגיה ההודית זה בעצם צירוף מסוים פלנטרי של כוכבים, ובקאלה סרפה יוגה בעצם יש לנו את ראש וזנב דרקון. כשאנחנו מדברים אנחנו מדברים היום הרבה על הנחשים ועל זה כנראה משהו מאוד, כמו שאמרתי, משהו מאוד עמוק במהות שלנו בישראל. הקאלה סרפה יוגה זאת יוגה שבעצם כל הפלנטות נמצאות בחצי אחד של המפה, בין ראש דרקון לזנב דרקון, אוקיי? ואני מדברת רק על הפלנטות עד שבתאי. למרות שבמקרה שלנו רק פלוטו, אפילו נפטון ואורנוס יהיו בפנים, רק פלוטו יישאר בחוץ. וזאת תקופה זאת יוגה שראינו אותה גם בתקופת הקורונה, ממש בתחילת הקורונה, בשנת 2020, ואחר כך עם התו הירוק ב-2021, וחוקים, כל מיני חוקים דרקוניים. אולי זה מתכתב עם מה שמעיין אמרה, שיכול להיות איזשהו אירוע כלל עולמי כמו שהיה בתקופת הקורונה. אני אבל לא רואה את זה רק מהקיץ, אני רואה את זה כבר קורה מהאביב, אם אני מתחשבת בקאלה סרפה יוגה. קאלה זה זמן בסנסקריט, וזמן הוא גם מוות וגם הצבע השחור. וסרפה זה נחש. במיתולוגיה ההודית יש נחשים טובים, יש את מלך הנחשים, יש נחשים טובים, יש נחשים רעים. אז הסרפה זה לא נחש הכי טוב. וזאת תקופה של עבודה עם הצללים, אין ודאות וידיעה ברורה מול מה אנחנו עומדים. אני לא ארחיב על זה יותר, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ הטלגרם שלי, שאני משתפת שם הרבה דברים, וכמובן גם באתר שלי. אפשר ליצור איתי קשר לייעוצים אסטרולוגיים, גם באופן אישי. ותודה רבה שהקשבתם.